ועכשיו לסיפור אחר, בגיל 32, היא כבר נחשבת לפוליטיקאית ותיקה, אימת ועדת הכספים ואחת החקיות המוערכות בכנסת. עכשיו היא מסתערת נגד פרויקט מחיר למשתכן, מנסה במקביל לנהל זוגיות חדשה, ונדחפת להתמודדות על ראשות עיריית תל אביב, לא היא נדחפת אלא גם דוחפים אותה, אורלי מירקין יצאה לפגוש אותה, בואו נראה. שאומרים עלייך שהג'ינג'יסט מעצבנת, זה מעליב? לא. שלחו לחפש. אני מעצבנת מי שצריך לעצבן. 5 שנים עברו מאז שסתיו שפיר נבחרה לכנסת, ובסך הכל 8 שנים מאז שפרצה לחיינו כצלה השלישית של מובילי המחאה החברתית. בגיל 32 חברת הכנסת ממוקמת במקום השני ברשימת העבודה ונחשבת לאחת הפוליטיקאיות האהובות בשמאל. גם מאמין באג'נדה שלך שהכל שם למעלה זה. בחודש האחרון שמועות על ריצתה לראשות עיריית תל אביב מציפות את התקשורת. אפרופו זה, אפרופו תצביעי לי בתל אביב, אז מה, זה היה, הפרחתם בלון ניסוי? מה זה היה? לא, ממש לא. אני גם לא מאמינה, בלוני ניסוי. אז? כשיש דברים צריך להגיד אותם. פונים אליי אנשים כבר תקופה מאוד מאוד ארוכה בעניין הזה. לרוץ לראשות עיריית תל אביב? כן. והיו גם מי שבחרו לפנות עם זה לתקשורת. אז למה נגיד לא הכחשתם ישר? למה לא אמרתם זה לא אופציה בכלל? בינתיים אין שום דבר עוד שיש לדבר עליו. בבחירות האלו יכול להיות שיהיה משהו שאפשר לדבר עליו? או את אומרת, אני בבחירות הקרובות לא ארוץ. מתחיל מחר מושב של הכנסת. כן. סביר מאוד להניח שבשבועות הקרובים אנחנו נגלה שאנחנו הולכים לקראת בחירות כלליות. במשימה הזאת אני נמצאת. כן. להגיד לך מה יכול לקרות אחר כך, יכול לקרות הרבה מאוד דברים. אני תמיד אבחר את המקום הכי משמעותי שמענו אני יכולה להשפיע. הצבעת לרון חולדאי בבחירות הקודמות? את ראית שאורן חזן אמר שאם את רצה אז הוא גם רץ מולך? אורן חזן. מי זה? חזרנו איתה לדרום תל אביב, לדירה הראשונה שהיא שכרה בעיר. מכאן היא יצאה עם האוהל לישון בסדרה. את הרוח הלוחמנית שהפגינה אז, היא הביאה איתה גם לכנסת. לקחתם את הכסף שלנו, חילקתם אותו במתנה לחברים שלכם. גם היום היא עדיין צעירת חברות הכנסת. יושבת ראש ועדת השקיפות והוועדה להנגשת מידע ממשלתי לציבור. אבל את עיקר תהילתה היא חייבת למאבקים הבלתי פוסקים שלה בעברות התקציביות שבוועדת הכספים בה היא חברה. רוקד על הדם? משתמש עכשיו בדם של חיילים? הבית היהודי? לנו היא מספרת על המחיר האישי של המאבק. כל פעם שאני חושפת סיפור שחיתות במפלגות הימין, אני יכולה לספור את השעות עד שמנסים להדביק לי איזה שקר. מה היה השקר הכי קשה ששמעת על עצמך? מלא. למשל? ניסו להדביק לי חבר פלסטיני טרוריסט שפועל בחשאי ומוחבא אצלי בארון. דברים האלה כל הזמן קורים. והבעיה של המחנה שלנו, יש לך הרבה מאוד זמן, זה שאנשים נכנעו לזה. מה יש בך שאת לא מפחדת? ממה? שיתקפו אותי, שיקללו אותי, שיאיימו עליי, מה? זה לא מפחיד אותך? שנסו. עוקבים אחריי. עוקבים אחריי ממש בתל אביב? כן. זה קרה יותר בתקופות שבהן הייתי בעיצומה של חשיפת שחיתות. רוב הימים מגיעים בדרכים, אני לא יודעת אם כל זה קונבנציונליות, אבל אס-אמסים ומיילים ו... זה משהו אלטרואיסטי על גבול ה... ממש לא חושבת שזה אלטרואיסטי. בסוף כשאת רוצה לגדל פה משפחה ורוצה לחיות פה, ואת חושבת על מה יקרה בדרך, את חושבת על הביטחון של המשפחה שלך ואת חושבת על החינוך של הילדים שלך יקבלו. אמרת ילדים? את הרמת להנחתה, אני מתנצלת, אי אפשר לעבור על זה. את כבר חושבת על זה? כן, סבתא. כן. את חושבים על זה? אני אתן לך את המספר של סבתא שלי ותוכלו להעביר על זה שיחה... ולדאגות האישיות עוד נחזור בהמשך. לפני 4 שנים הווידאו שלה נזרקת מוועדת הכספים שרף את הרשת, ובינואר האחרון היא הושתה מהכנסת אחרי שקרא לחבר הכנסת מיקי זוהר מושחת. בין לבין היא פתחה עוד לא מעט חזיתות. לתשומת ליבו של שר האוצר משה כחלון, עם פתיחת מושב הכנסת, שפיר מסתערת על נושא הדיור, התחום שאיתו פרצה לתודעה. אז מה כל כך רע
במחיר למשתכן? מדינה בזבזה כבר סכום של עשרות מיליארדים על הפרויקט הזה, שקודם כל צריך לשאול למי החליטה לעזור. אז החליטה לעזור לאלה שכבר יש ביכולתם לרכוש דירה. איפה היא החליטה לבנות את הדירות? אנחנו נמצאים פה במקום, בלוקיישן הכי אטרקטיבי של הפרויקט הזה. רוב הלוקיישנים של מחיר למשתכן הם הרבה יותר מרוחקים מהמרכז. הם לא משלבים מחשבה על תחבורה ציבורית. ואז רוב הדירות האלה הופכות להיות מי שבאמת יבחר לקחת את הדירות האלה, הפוך אותם לדירות להשקעה. הממשלה לא אמורה להסתמך ולהציע לאזרחים הגרלות. במשך שנים המאבק היה לגרום לממשלה לשים את הכסף במקום רק לדבר ולהתחיל לעשות משהו כדי לזרז את המגמה. כן. למה לא להתערב טוב, אם כבר עושים את זה? אופה! הכי כאילו אנ שירלי שלך, נכון? כמה אנשים אומרים לך שאת מזכירה אותה? שמעת את זה מדי פעם. של דבר, את בתחום הזה 5 שנים, מאיפה המקום הזה של כאילו אני יודעת הכל ואני שולטת בכל הנושאים ואני יכולה לעמוד על הבמה? מאיפה הביטחון הזה? אני לא יודעת הכל ואני לומדת כל דבר שאני מתעסקת בו מאוד מאוד לעומק. אני לא מגיעה לוועדה בלי לדעת את כל החומר, כולל העמדות של כל מי שישבו סביב השולחן, בעל פה. יש לך חברים בכנסת? חברים בכנסת, כלומר חברי כנסת? כן, של חברים שלך. מי? לא, את צוחקת. רוצה להעליב? יש. מי למשל? אבל החברים היותר טובים שלי הם בציבור. אבל איך את מסבירה את זה? כי אתם שם המון שעות, נוצרות חברויות. נכון, נוצרות חברויות, נוצרים יחסים עם חלק מאוד מאוד טובים. לא, יש לי יחסים מאוד טובים איתם. אבל החברים. חברים. את חיי האישיים היא מעדיפה לשמור לעצמה, או לפחות מנסה. את מעט הזמן שנותר לה, שפיר בת ה-32, מבלה עם בן הזוג שלה בשנה וחצי האחרונות. שאולי שטרית יזם בתחום הנדלן וטייס מסוקי קרב במילואים. מה את כן יכולה לספר לי על שאולי? אוי, שגזמת. איך מכירים את סתיו שפיר? הכרנו בצורה מאוד טבעית. נפגשנו לפגישת עבודה, שהשתנתה. זה היה כזה אהבה ממבט ראשון? מה? זה היה אהבה ממבט ראשון? בוא נראה כמה אדומה יכולה להיות. כבר רעדמתי? זה קשה להיות בן זוג שלך? כי את לא בבית, את נורא עסוקה. את גם כזה כל הזמן בסערת רגשות, סתם. הוא מאוד תומך ומאוד נמצא שם, וכשאני ב... יש הרבה לילות ארוכים בכנסת של הצבעות, שנמצאים שם עד שעות הקטנות של הבוקר. יושב לי על הטלפון כל שעה לדאוג שאני אוכלת, ולבוא להביא לי איזה משהו לאכול בלילה, ולעשות כל מה שאפשר מהצד כדי לסייע, כן. הוא מדהים. ראיתי שאמרת שאת תומכת בנישואים אזרחיים. ברור. גם הגשתי הצעת חוק כזאת. אתן לא תעברו ברבנות? אין, את תמצאי כל דרך להצליח לדבר על חתונה וילדים. לא, באמת, אבל לא, את לא... אני מבינה שזה נושא שהוא מעניין לגבי נשים בפוליטיקה, אבל לא קצת נמאס מזה שזה הנושא שמדברים עליו נשים בפוליטיקה? זה מאוד נמאס, מאוד. מה את יודעת על החיים היום, בגיל 32, על הכנסת, שלא יודעת קודם בגיל 27 שהתחלת? מהחוץ מזה שאסור לאכול שום? אסור לאכול בכנסת? גמים אפול פתאום יום. מה יש בשיר הזה שכל כך נוגע בך? הוא שיר נורא, הוא מאוד תמים. את לא יודעת, הוא מעורר בגעגוע. מה לימים שכל היה נראה לך פחות קשה, קודר? יותר פשוט. כמו שוב מההתחלה, כל עוד היה מתעורר כל.